שלום לכם, צהריים טובים, המהדורה הצעירה של החדשות בערוץ זום, אנחנו מתחילים. הסגר נמשך, בתי הספר סגורים, אבל חלק ממוסדות החינוך החרדים פתוחים בניגוד להנחיות. חדשות עצובות מהחרמון, שלג מכסה את ההר, אבל האתר לא ייפתח השנה. ילדי השפים שנהנים מהסגר וזוכים לשף פרטי. וכמה זמן ייקח לכם לטפס 33 קומות עם אופניים בלי לגעת ברצפה. טוב, הסגר נמשך, מבצע החיסונים נמשך, אבל הקורונה לא עוזבת אותנו. שיעור הבדיקות החיוביות עלה באופן משמעותי, והממשלה תדון מחר בהארכת הסגר בגלל התחלואה שממשיכה לעלות. זה אומר שאתם לא חוזרים בקרוב לבתי הספר, לפחות רובכם לא חוזרים. מצטרף לנו כתבנו יאיר שרקי, שלום יאיר. שלום גדעון. ואתה מספר לנו שלמרות הסגר ולמרות שבתי הספר סגורים, חלק מתלמודי התורה החרדים נפתחו מחדש. נכון, תראה, במגזר החרדי לאורך כל המאבק בקורונה ראינו איזשהו קו נפרד בנוגע לסגירת תלמודי התורה. תלמודי התורה זה בעצם הגיל של הבית ספר, ילדים שלומדים בבתי ספר כמו כל בית ספר, רק שיש שם הרבה יותר לימודי קודש ולימודי תורה ופחות לימודי חול, ושם הדבר הזה ממשיך להתרחש גם כשכל מערכת החינוך סגורה, לא בכל בתי הספר, אבל כן ראינו אתמול חלק מבתי הספר, תלמודי התורה שסגרו בשבוע שעבר, כשהתחיל הסגר, מתחילים ככה לפתוח, חלקם לומדים רק כמה שעות, חלקם לומדים רק חלק מהכיתות, בכל מיני מקומות, בתוך בית הספר, מחוץ לבית הספר, על השורה התחתונה הם כבר מתחילים איכשהו לחדש את הלימודים, ולא מוכנים לסגירה הממושכת הזאת של הלימודים. וברור לכולנו, יאיר, שהלימודים הם חשובים, ולימודי התורה חשובים מאוד מאוד, אבל כשהם רואים את מה שקורה מסביב, גם בארץ, גם בעולם, אנשים שחולים, לצערנו חלקם גם לא מצליחים להתגבר על המחלה, הם לא מפחדים, ההורים שלהם לא מפחדים לשלוח אותם ללימודים? תראה, יש שלושה חלקים לתשובה לשאלה הזאת. קודם כל, במגזר החרדי זה אוכלוסייה יותר צעירה, ולכן גם כשאנחנו רואים שם תחלואה מאוד גבוהה, אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים שיש להם קורונה, אבל מספר הנפטרים או החולים קשה הוא נמוך יחסית. אז זו נקודה ראשונה. הנקודה השנייה היא שבמגזר החרדי מאמינים שלימוד התורה הוא מה ששומר והוא מה שמציל מפני כל הצרות, ולכן דווקא אם יפסיקו ללמוד תורה, אז הקורונה אולי תתגבר. אבל אחרי שני ההסברים האלה, יש את ההסבר השלישי, ואני חושב שהוא ההסבר האמיתי והמשמעותי ביותר, גדעון. בסוף, בסוף, במגזר החרדי אין טלוויזיה בבית, אין אייפד, אין טלפון חכם, אין מחשב, אין אינטרנט. ילד חרדי שנשאר בבית, הוא לא יכול לעשות שיעור בזום, או לראות סדרה, או לשחק במחשב, או לראות קצת טלוויזיה, אין את כל הדברים האלה. עכשיו, תוסיף את זה שמדובר במשפחות גדולות יחסית, ממוצע של 7 ילדים במשפחה, בבתים די קטנים, דירות של 3 חדרים, ואתה מבין שגם אין מסכים להתעסק איתם, שהם מעסיקים מאוד את כולנו, ואין דרך לעשות למידה מרחוק, ויש צפיפות בבתים, ולכן שם יש לחץ מאוד משמעותי לחזור ללימודים, פשוט כי כך בנוי אורח החיים. עכשיו, לכולם קשה שאין לימודים, אבל אני חושב שהפער הטכנולוגי, שהוא קשור גם כמובן לתפיסת עולם, מקשה עוד יותר על המגזר החרדי. כן, יאיר, וממש ממש בקצרה, כי נגמר לנו הזמן, אבל בהקשר הזה, אחד הדברים שהדהימו אותי, שילד שכן נשאר בבית ולומד, אין הרי זום, עושים את זה בטלפון בשיחת ועידה, כלומר מורה עם כל התלמידים בשיחת ועידה, שזה דבר די מטורף. נכון, זה דבר די מטורף וקשה, ויש הרבה ניתוקים, אבל כשאי אפשר לעשות זום ואי אפשר לראות אחד את השני, אפשר לפחות לשמוע אחד את השני, ולכן יש שיחות ועידה של מורים שמקליטים או מקליטים שיעורים מראש. משפט אחד ממש אחרון לסיום, גדעון, דיברנו על זה שחלק פותחים את תלמודי התורה, צריך לזכור שהמגזר החרדי הוא מגזר מאוד גדול, מאוד מגוון, יש כאלה שפותחים, יש הרבה מאוד ילדים שם שעדיין יושבים בבית כמו כולם, ומחכים שייפתח. באמת חשוב לציין שרוב הציבור החרדי כן שומר ומקפיד. תודה רבה לך, יאיר שרקי, על הדברים האלה. לימדת אותנו הרבה היום. תודה. אחרי כמה שבועות יבשים וחמימים יחסית, החורף חזר, אולי בעצם רק התחיל, עיקר הגשם אתמול היה בצפון, בערב הוא הגיע גם למרכז, כך נראה אתמול נחל הגעתון.
שעובר במרכז העיר נהריה, הוא פשוט עלה על גדותיו בגלל הגשמים העזים. בתוך 3 שעות ירדו שם 80 מילימטרים של גשם, מה שגרם להצפה של הרחובות וגם פגיעה בחנויות, גם עמודי תאורה נעקרו ממקומם. אנחנו מראים לכם הרבה תמונות של שלג מאירופה בתקופה האחרונה, אז הנה סוף סוף שלג ישראלי. החרמון נצבע הלילה לבן, 2 סנטימטרים נוספים ירדו גם במפלס התחתון, בסך הכל 10 סנטימטרים במפלס התחתון ובעליון 25. אבל אם אתם חולמים להגיע ולגלוש, לעשות סקי בחרמון, אז לצערנו אנחנו לא אנשי בשורה הבוקר, כל עובדי החרמון יצאו לחופשה ללא תשלום, ואתר לא ייפתח השנה בכלל למבקרים, בגלל כל משבר הקורונה וההשלכות שלו. משרד הבריאות לא נותן לנו אישור לפתוח כרגע. למרות כל מה שיצגנו בפניהם, המתווה המסודר שעשינו, תו סגול, מחמיר מאוד לאתר החרמון, הזמנות מראש, זה מתסכל מאוד. והכנו את עצמנו בגלל שידענו שזה שנה לא רגילה. ובכל זאת, עצוב. באמת עצוב, השנה, מי שבכל זאת ייהנו, היחידים כנראה מהשלג, הם מי שמשרתים, החיילים שמשרתים בחרמון, שם נערכים לסערה בהמשך השבוע. עד 5 אמור לרדת שלג. אנחנו נערכים עם כל הכלים, כמובן הכנות, כל המוצבים, כל מה שצריך בשגרה כדי להחזיק את ההר הזה. כן, עצוב לראות חרמון סגור. מה קורה כשעיוור צבעי מקבל משקפיים שמאפשרים לו להפריד בין הצבעים, ובעצם בפעם הראשונה לראות את העולם בצבע? תראו איך זה נראה כשהבחור הזה מקנדה קיבל את המשקפיים האלה ליום הולדתו. Bro, what? This is what y'all... There's no way this is like everyday life for y'all. Bro. This is so crazy. וואו, טוב, זה באמת מרגש. קצת כמו להיוולד מחדש. נחזור אלינו. שי קבסה, פקח רשות הטבע והגנים, היה בחופשה עם הבן שלו. הוא קיבל דיווח על חזיר בר שהחליק למאגר מים באזור זיכון. מהר הוא לקח את אורי, הבן שלו, יחד הם הגיעו למקום, שי החל לחלץ את החזיר, אורי צילם, הוא מספר לנו על המבצע. אני אורי ואבא שלי עובד ברשות הטבע והגנים. אני רוצה לספר לכם סיפור קצר על העבודה שלו. יום אחד היינו בחופש וקראו לאבא שלי שיבוא לתפוס חזיר בר שנפל למאגר מים. הנה אבא שלי מה לעשות. אבא לקח לסו ותפס את החזיר בתוך המים יחד עם עוד פקחים, קשרו את החזיר העצבני עם חבל והעלו אותו לרכב של אבא. נסו למחוץ למאגר ושם הפקחים שחררו אותו חזרה לטבע. תודה לאורי על הדיווח המעניין הזה. עכשיו לארצות הברית, ג'ו ביידן, הנשיא הנבחר, מתכונן לטקס ההשבעה ברביעי. בינתיים מישהו אחר כבר זוכה לכבוד הזה, הכלב מייג'ו, אירוע שנערך בבית המחסה לכלבים, שממנו אומץ בעצם הכלב לפני 3 שנים בידי משפחת ביידן. הטקס התקיים לרגל כניסתו הקרובה לבית הלבן של מי שיהיה הכלב המאומץ הראשון. כמו שאשתו של ביידן תהיה הגברת הראשונה, מייג'ו יחד עם אחיו המבוגר צ'אמפ מחזירים גם מסורת ארוכה לבית הלבן, מסורת של כלבים. המסורת הזו נקטעה כי לדונלד טראמפ לא היה כלב בעצם. אירוע השבעה לכלבים, שבו לא השתתף מייג'ו בגלל הלוז הצפוף של הוריו, היה בעצם ערב מחווה עבורו, הוא כלל שירים וסיפורים, וגם אירוע גיוס תרומות עבור כלבים רבים שעדיין נמצאים בבתי המחסה. He can be like an ambassador, obviously, for all shelter dogs. But, you know, my main thing is that having a, not only a shelter dog, but a dog itself in the White House is something that pet owners can identify with. You know, dogs and cats are something that people can, they can connect with. נחזור אלינו, המסעדות בישראל סגורות בגלל הגבלות הקורונה. מי שמרוויחים בינתיים הם הילדים של השפים, שפתאום נמצאים עם אבא ואמא בבית ומקבלים ארוחות גורמה מפנקות. אז מי מהשפים גם הפך את זה לעסק? איך אתם תוכלו לשדרג את ארוחות הצהריים? הכתבה של אירון זייד. יאללה, בואו תראו מה אנחנו עושים. איפה העוף התחון אילנית? הסועדים של השף אבי לוי מאז פרוץ מגפת הקורונה הם בעיקר הילדים שלו. זה מאוד טעים גם, מאוד, אתם מאוד מאוד תאהבו את זה.
אני לא מבשל פה אם אין סגר, אני מבשל פה רק בסגר, אני טבח של סגר. אצלו במטבח אין ארוחות חינם, הסועדים צריכים להיות גם הסושף. אני אתן לכם לטבל. ועדיין, במקום הארוחה הרגילה של שניצל וצ'יפס, הילדים האלה זוכים מההפקר ומרוויחים בכל יום ארוחת שף משודרגת. אתה מרגיש את המטבח עם הבר, מבשל טוב, וזה לא כל יום ככה. זה משהו ממש כיף. אם תגיד לי להזמין המבורגר ודברים טעימים, אני מעדיף לאכול את האוכל של אבא שלי, כי זה הכי טעים בעולם. אוכל קצת מלח פה, קצת מלח. עכשיו עוד תפשיב לי כזה מסכים. אומי, לא לאכול. יפה מאוד. כפיים לעצמכם. השף עומר מילר, אבא לתאומים בני שנה, שיגיע את האינסטגרם ממה שהוא מכנה מסעדת התאומים. בוא נבדוק מה הכנו לארוחת צהריים. עשיתי איזה דבר או שניים בחיי ברשתות החברתיות שגררו הרבה רעש ותגובות. בחיים לא קיבלתי כל כך הרבה תגובות כמו על האוכל של התאומים. איך כל אחד יכול לשדרג את הארוחה של הילדים שלו? טיפה תשומת לב, לתת דגש על איך שהצלחת נראית טיפה. אולי בכלל איזה צלחת אתה מגיש להם, פלסטיק, לא פלסטיק. רק אל תגיד לי שאתה מגיש להם באיזה סרוויס יפה ושביר, רק כי זה מתאים למנה. חלילה, זה לא קורה. בקרוב האוכל שלו יגיע לא רק לתאומים שלו, אלא גם לילדים אחרים במסגרת מיזם חדש עם המנות שכולנו גדלנו עליהן, והוא לא היחיד שעושה מזה עסק. מתי פעם אחרונה לקטו לילד עם פינצטה פרחים לאוכל שלו? בחדווש, לא סתם. השף ניר מסיקה, שסגר בניו יורק את המסעדה המדוברת שלו ועומד לפתוח אותה בתל אביב, החליט בינתיים להשיק תפריט של ארוחות שף לילדים. ההורים כל כך משקיעים בעצמם ויוצאים למסעדת שף ונורא מתגאים בזה. מה עם הילדים? כאילו מה, להם לא מגיע? בסגר הראשון נכנסנו לבית, הייתי כולי בדיכאון, אומר לי אשתי, וואי, מה, הכל סגור, מה עושים? אומרת לי, תשמע, רומי עוברת עכשיו לאכול מוצקים, תן לה אוכל של תינוקות, אבל הכי מדויק שיש. כל ילד יקבל כזה מין קובנה קטנה, רסק עגבניות. מה רסק עגבניות? הם רוצים קטשופ. קטשופ הכנתי גם, קטשופ מטורף, קטשופ פומייד, מסלק, בלי סוכר. קטשופ טבעי, אחי, קטשופ. טעים. קטשופ. טעים מאוד. בסוף, גם ילדים של שפים הם בסך הכל ילדים, ואפילו רומי הקטנה עוד לא מבינה איזו זכות נפלה בחלקה. ילדים תמיד נורא בררנים, לא אוכל זה, לא אוכל זה, איך מסתדרים עם דבר כזה? אני הבנתי שזה הכל חינוך. תשים לילד משהו שנראה טוב, שנראה טעים, הוא יוכל. אני אהיה רגע ילד בנפשי. טעים מאוד הפירה. זהו, חסרה לי רק ההפתעה בסוף. הפתעות וכאלה בימים שמרשים להם לגדול מהם. אם יש לכם איפשהו בבית חוברות קומיקס ישנות, כדאי שתשמרו עליהם תום, כי תקשיבו בכמה מכרו חוברת קומיקס ראשונה של בטמן ב-$2,200,000 את החוברת הזו. זה יותר מ$7 מיליון. 7 מיליון שקלים לחוברת קומיקס, זה קרה במחירה פומבית, וזו החוברת השנייה הכי יקרה בהיסטוריה, יצאה ב-1940, שנה אחרי שהופיע לראשונה איש האטלף בקומיקס, היא עלתה אז 10 סנט, 30 אגורות, וזו בעצם החוברת הראשונה שמתמקדת בבטמן, ברוס וויין, שהוא הגיבור הראשי, יחד עם עוזרו הנאמן רובין, מאז יצאו כבר 1,000 חוברות קומיקס נוספות בסדרה הזו, בחוברת הם נאבקים בג'וקר, אויבו של בטמן, שמופיע אז בפעם הראשונה. חוברת קומיקס ב-7 מיליון שקלים. עד כאן המהדורה הצעירה שלנו, שידור חוזר. הערב כאן בזום ב-7:15. נפגש גם מחר, ב-2:15. נפרדים היום עם אלוף צרפת באופני הרים, אוליאן פונטנוי, שבחר הפעם מסלול קצת שונה. הוא טיפס עם אופניו על 33 קומות, זה בעצם 768 מדרגות, מבלי שנגע פעם אחת בקרקע, והוא ממש הצליח לעשות את זה. חצי שעה, בסך הכל, והוא היה כבר למעלה. עם התמונות האלה אנחנו מסיימים, שיהיה לכם יום טוב. להתראות.